פסיכולוגי כדיאלוג על החיים. איתנו דוקטור רבקה נרדי. דוקטור חן נרדי וגם אורחים. כל יום שני בשעה 12 בצהריים ברדיו החיים הטובים. בוקר טוב, אנחנו דוקטור רבקה נרדי, אנוכי ודוקטור חן נרדי שמחים להיות פה שוב בתוכניתנו התשיעית, זו תוכנית אחת לפני האחרונה. במסגרת סדרת התוכניות שלנו בנושא טיפול כדיאלוג על החיים. אנחנו בני זוג, הורים לשלושה ילדים בוגרים, ושותפים למכון דיאלוג אותו הקמתי בינואר 1990. שנינו עוסקים בטיפול אישי וזוגי שנים רבות, ושנינו מרצים, מנחים, סדנאות וגם כותבים. אומנות הטיפול מרתקת אותנו והחלטנו להקדיש לה את סדרת תוכניותינו. כאמור, נשדר פעם בשבוע, מדי יום שני בשעה 12 באולפן החיים הטובים. משך התוכנית תהיה כ-50 דקות. תוכניתנו היום תעסוק בהתמודדות שלנו עם החמצות וההחלטות בחיינו. החלטות אולי זה הדבר אולי החשוב ביותר בחיינו, כי כל החלטה לכאן או לשם בעצם מגדירה אותנו כאנשים, נותנת את כרטיס הזהות שלנו. אני פוגשת בחדר הטיפול נשים וגברים צעירים מתלבטים, המון מתלבטים, גם אנשים מבוגרים, אבל הצעירים, ההתלבטויות הן ממש חובקות עולם. כשאנחנו אומרים קבלת החלטות, אנחנו מתכוונים לתהליך שבו אדם מנסה להכריע בין שתי חלופות. זה בא לידי ביטוי בדברים קטנים, כמו איזה בגד לבחור בחנות, או איפה לתלות תמונה, ועד לדברים מאוד מאוד גדולים באיזו עיר נגור, באיזו אוניברסיטה, איזה מקצוע נבחר ואיזה בן זוג. האם להישאר או לעזוב, הכרעות גדולות שמשפיעות על שנים רבות בחיינו. לא מעט אנשים משאירים את ההחלטה ליד הגורל, למציאות שקופה את עצמה, וגם להורים, המשפחה, הוא החליט, בגללו, בגללם. והשאלה היא, ואנחנו בעצם... כשאנחנו משאירים את ההחלטה לאחר, אנחנו לא אחראים, אנחנו יושבי גדר, אנחנו, זה לא שלנו. השאלה היא למה? למה זה כל כך קשה? יש סיבות גלויות לעין. כשאנחנו בוחרים במשהו, אנחנו מוותרים על דבר אחר. אנחנו לא רוצים לוותר, אז אנחנו מעדיפים לא להחליט כדי שהאופציה תישאר. סיבה שנייה קשורה גם לריבוי האופציות הקיימות מאז שהעולם נהיה כל כך נגיש לכאורה באמצעות הרשתות החברתיות, וערוצי המידע זורמים אלינו מכל עבר. לא מוותרים על האופציות, זה נכון. גם לאנשים נשואים שהם בעצם משאירים דלת פתוחה, כי אולי תהיה אפשרות חדשה. כדאי להשאיר איזה סדק. המבוכה גדולה ויוצרת תחושת כאוס. מרוב אפשרויות אנחנו מתקשים להחליט. אנחנו מקדישים היום את תוכניתנו לבירור התופעה שכוללת בתוכה סימפטומים של דחיינות, כלומר לדחות, לא להחליט. לפעמים הימנעות מהחלטות, קטנות כגדולות, ואיך אנחנו יכולים לעזור למטופלים שלנו בכל זאת לקבל החלטות. טוב, בהמשך לדברים שלך, של בעצם את דיברת על איזה החלטות אנחנו מקבלים, האם אנחנו מקבלים... אני במרכז העבודה הטיפולית שלי נוהג להתחיל בבירור השאלה מי המחליט. לכאורה מדובר על בן אדם, יושב בן אדם, אז הוא המחליט, הוא צריך להחליט כאן, לכאן או לכאן. אני מספר למטופל שבעצם גם בי וגם בו יש שלושה מקבלי החלטות פנימיים. סרדין, קריש ודולפין. כבר דיברנו עליהם בתוכניות הקודמות, אבל לא בהקשר הזה של קבלת החלטות. הסרדין הוא בעצם אומר, זה יהיה נורא והיום אם תקבל את ההחלטה. אם תיקח את העבודה הזאת, זה בטח לא המקום המתאים, תחפש יותר. אם תבחר בבן הזוג או בבת הזוג הזו, יש חסרונות, אתה צריך לשקול. הסרדין בעצם מפחיד אותנו פחד מוות מהתוצאות, אם זה מה יגידו ואם זה התוצאות, אם זה בעניין הכספי או במיליון שיקולים, הוא אומר לא, אתה לא מסוגל, תחפש עוד ועוד.
כמובן שהוא מונע מפחד, מתחושת נחיתות, חוסר ביטחון. מקבל ההחלטות השני הוא הקריש. הוא בעצם אומר, קטן עליי, piece of cake, מה פתאום? תקבל החלטה מהר. אתה מהיר מחשבה, אתה סופרמן, אתה יכול. בת הזוג הזאת, זה ברור שזה לא. וזאת, ברור שזה כן, כי אנחנו מכירים כבר שבועיים. אז אפשר מהר לקבל את ההחלטה. למה לדחות? הקריש מאוד לועג לסרדיניות שבתוכנו, ודוחף אותנו להחלטות מהירות. ואני כבר ראיתי בחדר הטיפול אנשים שאחרי שלושה שבועות שהם הכירו, התחילו לגור יחד, ואחרי זמן קצר התחתנו גם. כמובן שהתוצאות והבעיה כאן של החלטות קרישיות, שהן מולידות לפעמים תוצאות הרות אסון. היועץ השלישי... רגע, אני רוצה רגע... בבקשה. מה שאתה מגדיר כרגע בדוגמה שהבאת, ההחלטה קרישית, אני דווקא רואה במשהו אחר את ה... יש איזשהו מאבק פנימי בתוכנו בין השכל והרגש, הרגש והראש והרגש, התבונה, השיקול דעת, הרציונל מול הרגשות שלנו. והרציונל הוא דוחף אותנו נורא נורא להיזהר, חס וחלילה לא להיכנס לגור עם מישהי או להתאהב בה, רחמנא ליצלן, אחרי שעתיים. זה נשמע לא רציני. אבל הרגש אומר, למה זה לא רציני? מי אמר שמי ששוקל 10 שנים יש לו חברה והוא עדיין לא החליט להתחתן מרוב שהוא שוקל? זאת אומרת, זה כמו אדם שהוא כותב ספר, והוא כל כך זהיר להוציא את הספר האולטימטיבי. גם בבחירת בן או בת זוג יש את העניין הזה, וההחלטה מהירה היא לא בהכרח החלטה קרישית. זה מה שרציתי בעצם לומר. את צודקת מאוד. כשאני יושב מול המטופל, אלה בדיוק השאלות שאני מברר. מאיפה באה ההחלטה? האם היא באה מהמקום של אני יודע הכל, אני לא צריך לבדוק, אני לא צריך לתת לעצמי את הזמן, את האיטיות שדרושה, למשל, בנושא של קשר, להכיר יותר. להכיר יותר טוב את מי אתה עומד מולו, אפילו בבחירת מקום עבודה. לפעמים לשאול עוד שאלה את המראיין על תנאים, על פה, על שם, על דברים שהם חשובים מאוד. כשהחלטה מהירה מכניסה אותך לפעמים למצבי מצוקה מאוד מאוד חזקים. עכשיו, מה שאת תיארת בעיניי הוא החלק הדולפיני. הוא לא נגד החלטות מהירות, אבל הוא כן בעד בדיקה. מה שאני קורא הצלילה הדולפינית, כן לאסוף נתונים, לא להיתקע בקטע של הראש, אבל מצד שני לא לתת גם לרגש את זכות ההחלטה הסופית. הדולפין הוא האיזון בין שתי הנטיות האלה שלנו, של לא להחליט או להחליט מהר מדי ולזרוק את כל השיקולים. פה המוקד שלי, ולפעמים, ובזה אני אסיים את הקטע הזה, לפעמים כבר בשלב הזה, כשמטופל או מטופלת מגיעים מבעיה של קבלת החלטות, כבר בשלב שאנחנו שואלים מי הוא המחליט, כשמזהים את הסרדין, מזהים את הקריש, אפשר להגיע, וזה קורה די, זה יכול לקרות אפילו בפגישה ראשונה או שנייה, שהמטופל אומר, אני מבין עכשיו מי זה הדולפין. כן. ולצאת להחלטה. אתה יודע, אני מלמדת אסרטיביות המון המון שנים כבר. אני חושבת שעוד מעט 40 שנה. ואחת הסיבות שאני אוהבת ללמד את זה, ואני אוהבת את הכלי הזה של תקשורת אסרטיבית, שאנחנו גם קוראים לזה דולפין, אבל אני חושבת שהמושג אסרטיביות הוא מאוד מוכר וכדאי גם להשתמש בו. זה משום שזה מאוד השפיע על החיים שלי, כי מה זה בעצם להיות אסרטיבי? להיות אסרטיבי זה להבין מה אנחנו רוצים, מה חשוב לנו. זה מתחיל בדברים קטנים, שאני מסתכלת על ארון הבגדים שלי, ואני אומרת, אני לא אוהבת את הסגנון הזה, זה סגנון שמתאים לי. אני בוחרת את התספורת שלי, אני אסרטיבית עם בחירותיי. כל בחירה, כל החלטה היא כרטיס הזהות, כמו שאמרתי בהתחלה. עכשיו, בתקשורת בין אישית,
כיוון שיש פה כל כך הרבה כוחות שפועלים עלינו, למצוא חן, להיות כמו כולם, כבשה בעדר, ראש קטן, לא להסתבך, לא למשוך אש, אנחנו שטופי מוח, גם כגברים, גם כנשים, למלא אחר התפקידים, אנחנו עם השנים מאבדים את האותנטיות שלנו. אנחנו הופכים להיות אנשים שהם נוהגים, חולמים, חושבים, מחליטים לפי הציפיות שלנו. ואדם שפועל בלי להיות מחובר לרצונות שלו, הוא בעצם המון המון החלטות שלו, כולל בחירת בת זוג או בן זוג. הם לא החלטה שלו, הם החלטה שמושפעת מלחץ חברתי. ולחץ חברתי זה דבר מאוד מאוד רציני, כי הוא מתחיל בגיל מאוד מאוד צעיר, והוא משפיע עלינו בלי סוף, על אפילו צורת חיים, אפילו הוצאות כספיות. אז אני חושבת ש... אחד הכלים החשובים בטיפול כדי לחבר אדם לאותנטיות שלו זה להתחיל לעשות את ההבחנה בין אותם עטיפות של השפעה מתוך לחץ חברתי משפחתי לבין האדם האני האותנטי שיושב באיזשהו מקום ומתחבא. כן, כשאת מדברת על לחץ חברתי, אני עולים בי בזיכרון במשך השנים חיילים שהגיעו אליי לטיפול, בדרך כלל זה הפניה של ההורים, לאחר שהם הודחו מקורס יוקרתי בצבא. אלה חיילים שהתאמנו והתכוננו להיבחר לאותו קורס, נכנסו לקורס, אבל לא הצליחו והודחו. עכשיו, החיילים האלה עומדים בפני החלטה מה לעשות עכשיו. ופה אני רואה תופעה חדשה, תופעה שעדיין לא דיברנו עליה כאן, וזה הפרפקציוניזם. הרעיון הוא שאם אני לא בסיירת מטכ"ל, או אם אני לא בקורס טייס, אז בעצם כל הדברים האחרים לא שווים כלום. הבושה, רגש הבושה בכישלון, הוא אחד המחסומים הכי גדולים לקבל החלטות, להמשיך ולזרום ולקחת מהמציאות את מה שיש. ופה אני רואה את החיילים עומדים ומתאבלים על הפנטזיה שהייתה להם, ולא מוכנים להיפרד מהפנטזיה הזאת. ואז, הרבה פעמים, ואת זה ראיתי גם בשירותי כקצין בריאות נפש בצבא, החיילים האלה עוברים מאיגרא רמא לבירא עמיקתא מבחינת מה הם עושים בצבא. הם היו בקורס טייס, הם היו בטופ שבטופ, הם היו בסיירת מטכ"ל, בטופ שבטופ, וכל מה שהם אומרים עכשיו, אני רוצה להיות שין גימל, או אני רוצה לעזוב את הצבא. אותו פרפקציוניזם הוא אחד המטרות הטיפוליות המרכזיות במקרים האלה. ללמד אדם להסתכל על המציאות, להיפרד מפנטזיות שלא יתגשמו כבר, ולקחת את מה שיש מהחיים. כן. פרפקציוניזם זו מכה מאוד קשה, ואני פוגשת את זה בבית אחר כשאני עובדת עם אנשים על בגידה, התמודדות, ודיברנו על זה, אני חושבת, בתוכנית הקודמת. ולא פעם אחרי שעובדים על הכאב ועל הזעזוע ועל על הכעס וכל הרגשות המאוד קשים של האדם הנבגד, וגם נכנסים לראות את המערכת היחסים הקודמת לבגידה, מגיע רגע שבו אני מציעה שנסתכל קצת איך משקמים את האמון, כי צריך להתקדם עם החיים, אם אנשים נשארים ביחד. ואז תמיד אנשים שואלים אותי, האדם שנבגד, איך אני יכולה, או איך אני יכול לתת אמון, מה הערובה שזה לא יקרה שוב. וכאן אני מגיעה לדבר שאני קוראת לו החלטה אסטרטגית. משהו מז'ורי, משהו גדול, שבו אתה מחליט להאמין, למרות שאין לך הוכחה שזה מוצדק. כלומר, החלטה היא דורשת אומץ ולקיחת סיכון מסוים. זה כמו החלטה שאני כן אתן אמון בגבר, אם נניח היה לי חבר שעזב אותי, למרות שנפגעתי,
אני מחליטה שאני אתן אמון, למרות שאני כן, אולי אני אפגע שוב. והדבר הזה הוא מאוד מאוד משמעותי, כי אחרת אנחנו, כל מיני דברים רעים שקורים לנו בחיים, הם עבורנו עלולים להיות הוכחה נגד החיים. אנחנו לא ניתן אמון, אנחנו נתייחס לדברים מסוימים כאל כתמים, שריטות, האדם מולנו או אנחנו עצמנו פגומים כי קרה לנו מה שקרה לנו, ואנחנו לא יכולים לעבור הלאה כי אנחנו מגדירים את מה שקרה לנו כדבר שהוא מקלקל לנו. אנחנו כאן צריכים לעצור, זה שינוי תודעתי, אני מדברת על זה לא מעט בטיפול, שאני אומרת, כן, אני מוכנה לאור כל הטיפול וכל השיחות וכל מה שכבר הראו לי, אני מוכנה לתת אמון מחודש. כן, אני יודעת, אני לא תמימה, שזה אולי עלול לקרות שוב, שאני עלולה להיפגע, אבל בלי זה, כשאנחנו נתקעים בגישה הפרפקציוניסטית של הכל או לא כלום, בעצם החיים כל הזמן מראים לנו ש... יש המון שיבושים. אז מה אמרנו בזה, הכל או לא כלום? אנחנו בעצם סותמים על עצמנו את הגולל. אני מאוד מאוד מסכים עם דברייך. אני בטיפול מחדד בפני המטופל או המטופלת את השאלה, את הרעיון של לעבור מתפיסה של הבחנה. אני מאבחן את בן הזוג או את בת הזוג או את האנשים שממולי, אני מאבחן איזה מין טיפוס, כמה אני יכול לתת בהם אמון, לעבור מגישה כזאת שבודקת, מאבחנת ויושבת על הגדר בעצם ולא מעורבת ולא נכנסת פנימה, לעבור לגישה שעל פיה ההתנהגות שלך משנה את הסביבה, משנה את האדם שממולך. יכול להיות שהתחלת במצב שהרגשת שהוא לא נותן בך אמון, אבל מכיוון שאתה עכשיו לא הבחנת את זה ונשארת עם ההחלטה, זה בן אדם שאי אפשר לתת בו אמון, אלא התחלת לתת בו אמון, אתה שינית את המציאות. אני תמיד נזכר בהקשר הזה בנסיך הקטן, בסיפור על השושנה. הנסיך הקטן מסתכל על השושנה, שהוא אוהב אותה, אבל הוא רואה איזה חוצפנית היא, כמה היא לא אמינה, כמה היא משקרת, כמה היא מפונקת ומפונדרקת, והוא אומר לעצמו, כן, יש עוד שושנים בגן, ויכול להיות שהן יותר טובות, יכול להיות שהן לא חוצפניות, לא מפונקות, אבל אני כל יום משקה את השושנה הזאת, אני כל יום מעניק לה, אני כל יום מדבר אליה, מלטף אותה, זאת השושנה שלי. אני חושב שביחסים, התפיסה המאבחנת, כשאני עוזר, אנחנו עוזרים למטופלים לעזוב את האבחונים של בן הזוג או בת הזוג, ועוברים לאהבה, סליחה על הביטוי, או עוברים לנתינה, למתן אמון, המטופל מבין ויכול לעשות את השינוי בתוך מערכת הזוגיות שלו. אני לגמרי מסכימה, כדי להגיע למצב התודעתי הזה, אתה צריך לעשות את קפיצת הדרך של הבנה, שאתה הולך לעשות פה שינוי תודעתי, שהוא קפיצה. זה לא משהו שתהליכי, אלא אתה מחליט שזהו זה. זה כמו אדם שמחליט להפסיק להבדיל לעשן, או להפסיק להיות אלים, או וכו' וכו'. זה שינוי שבא מאיזושהי דרמה מתמשכת, ואז אתה עוצר ואתה אומר, זהו זה, אני עושה פה את השינוי הזה. אני מאוד מסכים איתך. אני חושב שאם אנחנו מדברים גם לקהל של מטפלים כאן, ברדיו, לא רק, אבל כן. גם, אני חושב שמערכת היחסים בין מטפל למטופל, יכולה להיות מעבדה נהדרת, כדי להדגים בפני המטופל מה קורה בינך ובינו, מבחינת מתן האמון. הרי מגיע אליך אדם שלא הכרת אותו קודם, והוא לא מכיר אותך. אבל הדיאלוג בינך לבינו הוא דיאלוג שיכול לייצר את האמון. למשל, כשמטפל מספר על טעויות שהוא עשה, כן, בבחירת, כן. בקבלת החלטות. כן, נכון. נכון מאוד. אנחנו עוד נרחיב בעניין הזה. אנחנו נעבור עכשיו לאתנחתא מוזיקלית, ובחרנו לפתוח בשיר שהוא די משעשע, ששרה אותו בצורה נהדרת חווה אלברשטיין. כל יום אני מאבדת. מילים רימונה דינור, לחן משה וילנסקי,
ואני אקרא שניים וחצי בתים שאומרים את העניין. שהיא בעצם מחמיצה. כן. איך היא מחמיצה? איך היא לא, היא כל יום היא רוצה מישהו אחר, היא כל, כן. לא יכולה לקבל לא החלטה. היא לא יכולה לבחור, כי יש כל כך הרבה. כל יום, כל יום, בכל רחוב, כשהוא עובר קרוב קרוב, לרגע קט והבילי, אני שלו והוא שלי. אני זוכרת את עצמי בתור נערה, דרך אגב, שהיו לי תחושות כאלה, אז שיר מאוד... מעניין, אז אני כנער הרגשתי אותו דבר. אני כבר חשה את שפתיו, הוא מלטף את פעותיו, הוא כבר שלי, אך תוך שנייה הוא נעלם כלא היה. כל יום, כל יום אני מאבדת בחור יפה ברחוב, בחור יפה ברחוב. בואו נשמע. כל יום, כל יום בכל רחוב, כשהוא עובד, שלי, אני כבר חשה את שפתיו, ומלטפת באותיו, הוא כבר שלי, אך תוך שנייה, הוא נעלם כלא היה. כל יום, כל יום, אני מאבדת בחור יפה ברחוב, בחור יפה ברחוב, בחור יפה ברחוב. לי את שמו שלשום היה מטולטל אתמול מצחיק בעגלגל היום הוא דק ושחור שיער נראה את מאמצע מחר כל יום כל יום אני מאבדת בחור יפה ברחוב בחור יפה ברחוב בחור יפה ברחוב כל כך לא פה קצת תמים ולצידי לעולמים אבל גם הוא כמו כולם פשוט עבר ונעלם כל יום כל יום אני מאבדת בחור יפה ברחוב בחור יפה ברחוב בחור יפה ברחוב למאזינינו שהצטרפו עתה, אנחנו מזכירים שאנחנו באולפן החיים הטובים משדרים את תוכניתנו טיפול כדיאלוג על החיים. באולפן אנוכי דוקטור רבקה נרדי ולצידי דוקטור חן נרדי. סדרת תוכניות המביאות חוויות מעולם הטיפול האישי והזוגי בגישה הומניסטית שוויונית בגובה עיניים כל יום שני בשעה 12 ברדיו החיים הטובים. תוכניתנו היום עוסקת בהתמודדות עם החמצות והחלטות בחיינו. בחלקה השני של תוכניתנו נשוחח על התמודדות עם פרפקציוניזם שכבר התחלנו בחלק הקודם, אבל במידה רבה הוא אחראי לתופעת הדחיינות, הפרוקרסטיניישן. ואני רוצה לפתוח בשאלה אליך, כמטפל התנהגותי קוגניטיבי, יש לך ודאי ניסיון רב בתחום הזה. נגיד בא אליך בחורה ואומרת, תשמע, יש לי כישרונות, אני יכולה להצליח, אבל מה שמאוד מקלקל לי זה שאני בלגניסטית נוראה, לא משלמת חשבונות, אני לא מסוגלת לקבוע פגישות בזמן, אני לא מגיעה לפגישות בזמן, יש לי ערימת כנסות וחובות, אני לא יודעת, תצילו. כן, אני חושב שאחת הבעיות הקשות של קבלת החלטות זה קביעת סדר עדיפויות. אני חושב שאדם מהסוג שאת מתארת עם הבלגן הגדול, זה לא רק בלגן של מה אני אעשה בשעה הזאת או בשעה האחרת, אלא גם מה המטרות שלי, מה החזון שלי. יכול להיות שלמישהו מאוד חשוב שהחיים שלו
אני שואל את השאלה בעצם, האם יחסי אנוש, אהבה, לעשות כסף, למצות את עצמי כאומן, להשקיע את חיי ביצירה? אני חושב שהשאלות הגדולות האלה הרבה פעמים הן אחד המקורות המרכזיים לדחיינות, שיש המון דברים שצריך לעשות, אתה לא יודע מה קודם. וזאת שאלה, אחת השאלות הראשונות שאני שואל, מה המטרה שלך? מה המטרה שלך? לאן אתה רוצה להגיע? לפעמים ההבהרה של לאן המוטיבציה שלי הולכת, מסייעת כבר לצעד הבא של להתארגן לעשות את הדברים הרלוונטיים קודם, לקבוע סדר עדיפויות שמקדם את הדבר הזה. אני לא יודע אם את זוכרת, רבקה, שלפני הרבה שנים היה לנו נגר שבנה לנו ארונות בבית, ולפתע פתאום הוא הפסיק את העבודה שלו. ואז הסתבר, כששאלנו מה קרה, הוא אמר, החלטתי להפסיק להיות נגר. זה ימלל אותי. זה לא התאים לי. זה החלטה שקיבלתי פעם ופג תוקפה. ויקטור פרנקל, האמרה הידועה שלו, אומר, מי שיש לו איזה למה, יכול לשאת כל איך. מבחינתי, אני עושה הסבה לקבלת החלטות, אני אומר, מי שיש לו איזה למה, יכול להתארגן, יש לו את המוטיבציה, להתארגן ולעשות דברים שהם הם, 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 הם הבחילו אותו קודם, לענות על כל המיילים, לשלם את המיסים, לעשות את הדברים בזמן. למה? כי יש לו לאן להגיע, הוא נורא רוצה להגיע לשם, והוא יהיה מוכן לקבל את תוכנית העבודה שאתם תקבעו, את סדרי העדיפויות, יהיה מוכן לעשות שיעורי בית, שזה בשבילי מושג מאוד מרכזי, קובעים מה אתה עושה בשבוע הקרוב, איך אתה מבצע את זה, עושים סימולציות על הדבר הזה וכו' וכו' וכו'. אלה, זה סדר העבודה שלי, זה סדר היום שלי עם דחיינות. כן. אני משתדלת לפעול בצורה מאוד דומה למה שאתה תיארת, אבל אני שמה לב שלאנשים שהם דחיינים יש בעיה מאוד מאוד גדולה עם דרישות בירוקרטיות. אני רוצה לומר על זה כמה מילים. אני פגשתי אנשים שהיה להם מאוד מאוד חשוב לקדם איזשהו מיזם, והם לא הצליחו לעשות את זה. הם היו מאוד אומללים, זה פגע מאוד מאוד בדימוי העצמי שלהם. הם רצו להכין את שיעורי הבית. הייתה להם מטרה מאוד מאוד ברורה, אבל היה להם מחסום לטפל בניירת, ועל זה אני רוצה לומר משהו. המון אנשים, המון המון אנשים, הולכים לאיבוד עם הדרישות של החברה המודרנית. ניירת, דואר, כנסות, חובות, מאוד מאוד קשה להם. שולל מהם את תחושת החופש, לא מתאים להלך הרוח האולי אומנותי, יצירתי, או אפילו תפיסת המציאות. ואני מוצאת העניין הזה הוא מעבר לסדר ומשמעת. זה משהו שיוצר איזושהי תחושת איום, סוג של פוביה. אני חושבת שגם התופעה של הומלסים, שהיא תופעה מאוד קיצונית, שהיא קיימת בחברה שלנו, בכל העולם, הרבה יותר מאי פעם, היא קשורה לעניין הזה שאנשים נוטשים את העולם המודרני, שהוא מאמיס עלינו כל כך הרבה תפסים וניירות עד שאנחנו מקבלים משהו מהמערכת. אני לפעמים, אני חושבת לעצמי, מה עושה אדם שהוא לא משכיל, שהוא לא בקי באותיות הקטנות, שאין לו עורך דין צמוד, כשאני עצמי, שאני מיומנת באותיות הקטנות ויש לי יכולת טובה לטפל בבירוקרטיה, אני עצמי הרבה פעמים, אני מוותרת על איזה משהו שמגיע לי, כי הניירת היא כמו איזשהו צונמי שבולע אותך. אני מלמדת אנשים איך לעשות סדר ואיך להתיידד עם הבירוקרטיה, לראות בדבר הזה סוג של ידיד. הסדר הוא החבר שלנו, שעוזר לנו להגיע למטרות שלנו. נגיד שאני ציירת, ואני רוצה לארגן תערוכה לעצמי. הסדר, ההתכתבות עם גלריות, כל הניירת, המיילים האלה, הם אמצעי
זאת אומרת, ההתיידדות היא הופכת את האמצעי הזה, שבעבר ראיתי בו איום, משהו ששולט בי, משהו שאני שולטת בו, וכמובן הכל בהדרגה. חובות. כמה קל על הלב שאתה משלם את החובות, והם לא משלמים, עולים לך בנשמה או בנדודי שינה. הסדר מאפשר לנו לקיים כמובן דיאלוג שפוי עם הרשויות ולסדר את העניינים. עכשיו, אני שמה לב שההתמודדות עם הבירוקרטיה היא בעצם התמודדות של אנשים עם תופעת פיטר פן. להיכנס לחיים האמיתיים, לעולם המבוגרים. אגב, הרבה אנשים מפחדים להתחתן. גם להתחתן יש המון פקים קטנים, כמו למשל גידול ילדים. כאן זה ניירת, זה חובות, אבל בעצם זה כניסה לעולם המבוגרים שהוא לא מוותר לך. אתה לא יכול להשאיר את הניירות האלה להורים, שהרבה פעמים גם לא יודעים על הברוך, ואם הם כן, אתה הופך את עצמך לנכה. ואני אסיים בזה שאני אספר איך פעם נסעתי לביתה של אישה בשנות ה-60 לחייה, והיא ראתה לי שק ענק, ענק, של פח זבל, כמה שקים בעצם, של ניירות שהיא צברה, והיא פשוט זרקה אותם לתוך השק. ואני ישבתי פיזית בביתה כמה שעות, ועזרנו לעשות לפח לטיפול, לפח לטיפול, הרוב כמובן הלך לפח. זה דבר מאוד רציני, כי כמו כמה שהדחיינות, אנחנו צוחקים עליה, היא נראית משהו סתמי, מה זה כנסות, שטויות, פתאום אתה מקבל תביעה של 20,000 שקל ממס הכנסה, ממם, ויש התרוצצות, ופונים להורים, וזו פגיעה מאוד מאוד קשה בדימוי העצמי. זאת אומרת, מעבר לעניין הטכני של ללמוד, יש פה עניין התפתחותי של התבגרות. וזה אחד התוצרים החשובים של התמודדות עם דחיינות. כן. אני רוצה לקחת את הקטע של התמודדות עם הפקים הקטנים של החיים, כן. שאת תיארת כל כך יפה, עם בלשון פחות מצוחצחת, עם הג'יפה של החיים. כן. שהרבה, אני שומע מהרבה אנשים שאומרים, אין לי חשק לטפל בזה מפני שאני לא רוצה לבזבז את החיים שלי על השטויות האלה. ותחושת ההחמצה של החיים קשורה למשהו שאני עוזר למטופלים לראות אותו. הפעם זה לא סרדין קריש דולפין, אלא הפעם זה לראות שתי ישויות בתוכם. אני קורא לזה הישות של המשורר והישות של המקולטניק. זה שעושה את החשבונות עם העיפרון מאחורי האוזן. ובעצם מדוע קשה להם לטפל בדברים הקטנים, מפני שהם כל הזמן מרגישים שהם מחמיצים את המשורר ועוסקים יותר בג'יפה. כן. והאיזון בין השניים האלה, ובעניין הזה למדתי משהו ממך שאני רוצה לספר למאזינים. את קמה בבוקר, רבקה, ודואגת מאוד למשורר שלך. את שוכבת במיטה חצי שעה ושומעת מוזיקה קלאסית וקוראת ספר, ספרות יפה. ואז את קמה ונכנסת לעבודת היום, ואת אישה מאוד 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 פרקטית, מעשית, מטפלת בכל הדברים, לא מתוך תחושה של קורבנות, אלא מתוך זה שזה החיים, כי המשוררת שבתוכך פעילה, חיה, קיימת, ואת האיזון הזה אני מנסה למטופלים שלי לעזור להשיג. קודם כל תודה רבה על הפרגון, מאוד נעים לי לשמוע. אנחנו נסיים באתנחתה מוזיקלית באחד השירים היותר אהובים עליי, שיר מאוד עצוב שכתב אותו נתן יונתן ולחן נפלא של נחום מימן. זה שיר אהבה ישן או המוכר יותר באניטה וחואן. בעצם השיר הזה עוסק בהחמצה, החמצה של אהבה. זה שיר ישן על אניטה וחואן, גבהו יסבה הזמן. והשושן פרח עם החוכים, הם שייכים עכשיו למלאכים. ענית לחואן חיכתה, אך הוא אחר לקטוף את רימוני אהבתה. גביעי שפתיה הוא עוד לא שתה,
פתאום הקיץ תם, אך לא איתם סיפור אהבתם. בואו נשמע. אך לא איתם סיפור אהבתם. למאזינינו שהצטרפו עתה, אנחנו מזכירים שאנחנו באולפן החיים הטובים משדרים את תוכניתנו טיפול כדיאלוג על החיים. באולפן אנוכי דוקטור רבקה נרדי ולצידי דוקטור חן נרדי. סדרת תוכניות המביאות חוויות מעולם הטיפול האישי והזוגי בגישה הומניסטית שוויונית בגובה עיניים. כל יום שני בשעה 12 ברדיו החיים הטובים. תוכניתנו היום עוסקת בהחמצות ובהחלטות בחיינו. בחלקה השלישי של תוכניתנו נשוחח על החלטות גדולות והחמצות גדולות. אני רוצה לפתוח בסיפור שקשור למחזה שראיתי לפני שנים בהבימה, מצעירי הבימה. זה היו שמונה סיפורים קצרים, ואחד הסיפורים עסק בזוג גבר ואישה, חבר'ה צעירים, שהיו מאוהבים זה בזה, אבל מאוד פחדו להראות את אהבתם. הם היו
חייבים להיות מאוד קול. כלומר, לא להתמסר. ועובר זמן, והם, אף אחד לא נשבר. והם בעצם נפרדים דרכיהם, ולא היה מימוש. חלפו 10 שנים, ויום אחד הם נפגשו ברחוב, ואני זוכרת את עצמי כצופה במחזה, אמרתי, טוב, עכשיו זה יקרה להם, הם כבר התבגרו. אבל אז הם חוזרים לשחק את אותו משחק, שבעצם הם לא, כן, אוקיי, נחמד, אבל אף אחד לא מעיז לגלות את רגשותיו. ושוב הם נפרדים, ובעצם הם החמיצו את אהבתם, קצת בדומה לסיפור של אניטה וחואן. שמעתי פעם אמירה חכמה מאוד בעיניי, שאנשים לא כל כך מצטערים על מה שהם עשו, אלא יותר מצטערים על מה שהם לא עשו. כלומר, על כל אותם דברים שנמנענו. ואני בחדר הטיפול פוגשת את האנשים האלה, ואני לא פעם מספרת להם את הסיפור של המחזה, ומאמתת אותם בפני הפחד שלהם לגלות את הרגשות, את הרגשות האמיתיים שלהם, ולקחת בעצם סיכון. ואני שמה לב שאחת הסיבות שאנשים ממשיכים להיאחז בגדר הזאת, בלא לקחת, זה החרדה הגדולה, ממש חרדה ענקית. אוי אוי אוי, שמה נפספס. אולי זה לא the one. אולי זו לא ההחלטה הנכונה. אני הכרתי לא מעט גברים ונשים שכבר חיו עם מישהו כמה שנים, דיברו על אהבה, אבל הם לא דיברו על נישואים, לא דיברו על עתיד, כי אולי בעצם זה לא האדם, אולי יש מישהו יותר. זאת אומרת, זה פחד, פחד מפספוס, וזה הזמן שאני מציעה למטופלים שלי להתבונן ביחד על המשמעות של החלטה. שרי, לכאורה, כל אחד מאיתנו יכול להיות המון דברים. אני מסתכלת על עצמי, יכולתי להיות לא רק מטפלת, יכולתי להיות גם אולי שחקנית בתיאטרון, יכולתי להיות אולי מורה, יכולתי להיות אולי מנהלת בחירה באיזה תאגיד, יכולתי להיות כל מיני דברים. אנחנו יכולים להצליח בהמון מקצועות, אנחנו יכולים להתאהב גם ביותר מאדם אחד, אנחנו יכולים לחיות חיים שונים בעצם מהחיים שלנו. כלומר, אין החלטה אולטימטיבית. אתה יכול לבחור במשהו אחד, לטפח אותו, ולא להיות בהמתנה לדבר שיבוא. כי ממילא אין דבר כזה the one. אם אתה בוחר, אתה דיברת על זה, אני חושבת, קודם. ולהרבה אנשים זה מאוד מאוד קשה, והם נאחזים באותו פרפקציוניזם. הקושי הוא לוותר, להיפרד במחשבה שאולי יעשה טעות והשלם עליה מחיר. בעצם אין לנו אפשרות לדעת אם עשינו טעות. אנחנו מגלים במרכאות את הטעויות שלנו תוך כדי תנועה, וזה בסדר גמור. כאלה החיים. הרי ברור, אפילו מה זה אדם, מה זה להיות אנושי, זה להיות בר טעויות. אז יכול להיות שלמדנו 7 שנים רפואה, גמרנו ללמוד, אנחנו בכלל לא רוצים להיות רופאים, אבל זה בסדר, זה חלק מהמסע שלנו. המשמעות היא שאנחנו חיים, בעצם להבין את זה, זה הופך את הכל למשהו יותר חי, יותר הרפתקני. אנחנו בעצם נולדים לתוך אי ודאות, וכל החלטה שאנחנו מקבלים היא לא, לעולם לא נדע, כי אין דבר כזה משהו ודאי. ואנחנו פשוט לוקחים את הסיכון, הולכים הלאה, ואני אשקיע שמה את מה שיש בי, ואולי בעוד זמן מה אני אראה שאני כבר לא רוצה את הדבר הזה, ואני אחליט את הדבר הבא וחוזר חלילה. את יודעת מה, רבקה? נורא מתאים לי לסיים את החלק שלי בתוכנית הזאת בתמונה שאומרים שתמונה שווה יותר מאלף מילים, והיא בעצם ממחישה מאוד את הרעיונות שדיברת עליהם כאן בקטע האחרון. יושב זוג, מגיע זוג אליי לטיפול, פגישה ראשונה. החיים שלהם מרוסקים בגלל בגידות שהם עשו.
הם כבר לא ישנים ביחד, הם כבר לא מדברים בכלל, והם יושבים, ומהרגע הראשון לשיחה, הם מחזיקים ידיים. הגבר מקרב את הכיסא אליה, והם מחזיקים ידיים כל הפגישה. והתכנים שעליהם דיברנו הם תכנים מאוד מאוד קשים, ואני שואל את עצמי, וואו, אני אומר, וואו, מה עוד נשאר מהזוגיות שלהם? אבל אני מסתכל על הידיים, האוחזות זו בזו, ואני רואה דבר שהתברר לי אחר כך במהלך השיחה, יש להם החלטה נחושה מתוך הרגש, ישנה אהבה. הניצוץ הזה עדיין קיים, והם שומרים אותו, דמיינתי את הניצוץ הזה, אחוז בין שתי הידיים שלהם שאוחזות. וזה מאוד מדויק, זה מדייק את מה שאמרת לגבי, יש המון אי-וודאות, אנחנו לא יודעים אם הטיפול הזה יצליח. אנחנו לא יודעים אם הם, כל אחד מהם, יצליח להתגבר ולשנות ולהשתנות, אבל דבר אחד נורא ברור, ישנה החלטה, הם קיבלו החלטה, הידיים שלהם אומרות את זה. כן, וזה נורא מעניין, ולפני שנעבור באמת לקטע המסיים, שהקטע, תבונת הלב, היא בעצם מובילה אותנו לקבל החלטות עם אומץ, עם ידיעה של אנחנו בעצם לא יודעים, יש פה סיכון מסוים, אבל יש משהו בהקשבה ללב, שהוא נותן לנו את האנרגיה הנכונה ללכת על זה. וזה יכול להיות לפעמים משהו שהוא נוגד לדעת הקהל, אבל הוא משהו שהוא אומר, זה מה שמתאים לנו. ב-here and now שלנו, בימים האלה, אולי בעוד כמה שנים כבר יהיה דבר אחר. נשמע לסיום את שירו של בן נרדי, הזיקים למחשבה, מתוך קובץ שיריו המכונסים בספרו הבזקים של תפיסה מדויקת, שחלקם הגדול גם מולחנים על ידו. על בסיס ספרו גם יצרנו מופע בשם זה, בו אנו מהדהדים לשיריו הנוגעים. הזיקים למחשבה, מילים ולחן בן נרדי, אני קודם אקרא את השיר לפני שנשמע אותו. נקרא אולי כמה בתים. מה הם נתנו לך חוץ מהזיקים למחשבה? הדמעות על פניה של אמך הן שלך כמו שהן שלה, ואביך פחד ממך מכיוון שהוא ידע מי הוא באמת ומה שהוא רצה. צמחת להיות הילדה שאיש לא רצה, וכמו שזה עצוב וזה גם סוג של מתנה, הדמיון שלך צמח מתוך הנפש הפצועה, אבל מתוך הכאב והלכלוך את מצליחה לראות יופי ואהבה. בואו נשמע. מה הם נתנו לך חוץ מהזיקים למחשבה? הדמעות על פניה של אמך הן שלך כמו שהן שלה, ואביך פחד ממך מכיוון שהוא ידע. מי הוא באמת ומה שהוא רצה? צמחת להיות הילדה שאיש לא רצה, וכמו שזה עצוב זה גם סוג של מתנה. הדמיון שלה צמח מתוך הנפש הפצועה, אבל מתוך הכאב את מצליחה
קצת יופי ואהבה. למדת לזהות את היופי בכל גבר ואישה, וביקשת שהם ימתיקו לך את כאב הילדה שננטשה. את אוהבת שהם אומרים לך כמה את יפה, אבל מתוך הכל